כרמי גת, השכונה החדשה שנבנית בצפון העיר, הולכת להרים אותה לגבהים חדשים. זה היה אמור להיות פרויקט החלומות. מתחם ייחודי לציבור הדתי-לאומי בשכונת כרמי גת המתחדשת בקריית גת, היה הבטחה גדולה. חברת באמונה נזכרה לנהל עבור קבוצת הרכישה את הפרויקט, הקבלן הנבחר היה יד נמורה, והמיזם יצא לדרך. הקבלן שלנו הכי טוב במדינה, יד נמורה. הקבלן עבד בצורה טובה והפרויקט התקדם לקראת סיום. אולם לפני כחודש וחצי הוא נקלע לקשיים כלכליים והחברה נכנסה לתהליכי פשיטת רגל. מאז החלום הפך לסיוט. מה, בשלב הסיום? הוא רוצה לסלק אותי ולהכניס מישהו אחר? אין צפי מהקבלן לסיים את העבודות, הוא לא נותן לאף אחד הזדמנות בעצם להיכנס לפרויקט ובעצם לסיים אותו. אנחנו, יש משפחות שנקלעו לקשיים כלכליים, אנשים לא ישנים בלילה. כל קבלן שרוצה להיכנס הוא בעצם מאיים עליו פיזית, על החיים שלו. אולם לא רק שנמורה לא מסיים את הפרויקט, אלא שהוא גם לא מאפשר לקבלן אחר, עבד אבו ראס, להיכנס במקומו. כי אני מבין שהיו ממש איומים כלפיך, בגלל זה אני... היה איומים, בגלל זה, אני אומר לך, אני לא רוצה להפקיד באמת. הדברים הגיעו עד כדי כך שביום שישי האחרון שלח ישראל זעירה, מנכ"ל חברת באמונה שמנהלת את הפרויקט, הודעת וואטסאפ לקבוצת הרכישה, בה הוא מציע לדון ברצינות באופציה של תשלום פרוטקשן. מעדכן אתכם בעקבות סדרת פגישות שקיימתי השבוע לרבות אמש, שבמסלול המסע ומתן עם הפושעים, הדרישה שלהם הינה ל-8 מיליון שקלים פרוטקשן. אבקש לדעת מה המקסימום שתסכימו לשלם במסלול זה. היתרון הינו הכנסת אבו ראס לעבודה מהירה ללא הפרעות. החיסרון, נזק כספי לכיס לכלל הקבוצה. לא רק זאת, נמורה ופועלים מתאומו מגיעים לאתר מדי יום ולא מאפשרים לאנשי מקצוע אחרים להתקרב. כך זה נמשך שבועות ארוכים. זה שלי, זה שלי. זה לא שלך, זה של חברת אמונה. כך זה נשמע אתמול, כאשר המשטרה הגיעה למקום לנסות לסייע. של מי השטח? השטח של היזם. יופי, היזם לא רוצה אותך פה. אחרי שעשינו את כל הבניינים, הוא לא רוצה? אבל אתה לא יכול את זה. הוא לא יכול את זה. אבל אני אמרתי לך שרק בית משפט יכול לפתור את זה. אז בסדר, זה תהליך בית משפט, וכל יום הוא מכניס קבלן אחר. מה זה מעניין אותך? מה פתאום? זה כסף שלי, הוא רוצה להכניס מישהו במקומי? פגשנו את נמורה באתר. הוא מכחיש כמובן את כל הטענות. זה לא נכון, לא, אנחנו לא עיימנו על אף אחד, אנחנו באים לפה, שומרים על הדירות, שומרים על הכל, אנחנו לא נותנים לאף אחד שחס וחלילה יעשה נזק. היום הוא בא עם 40-50 עובדים למקום הזה, זה לא איום? מה זה, זה משחק ילדים? איזה זכות יש לו לבוא לפה כל עוד שיש לו סילוק יד מהאתר? כל השבוע יושבים פה אנשים לתוך האתר, רואים מי נכנס, מי יוצא, ואז הם מאיימים עליהם לא להגיע לבניין, לא לעבוד. בינתיים הפרויקט כמעט גמור, אך לא מצליחים להביא לסיומו. והרוכשים רואים בעיניים קלות את הדירות עומדות ריקות ואת האתר שומם. אנשים פשוט במצב לא טוב, גם נפשי, גם כלכלי. גם יוצר בעיות בתוך הבית.